רגע של עברית. שלום, כאן מנחם פרי. לרגל צום י"ז בתמוז איתנו היום משה אוסי. מה מייחד את הלשון שבה נאמרו הסיבות לצום, אוסי? בעקבות החורבן של שני בתי המקדש נקבעו ארבעה ימי תענית על החורבן, ובהם צום הרביעי והוא 17 בתמוז. המשנה במסכת תענית מונה חמישה דברים שהראו בו: נשתברו הלוחות ובטל התמיד והופקעה העיר, ושרף אפוסטומוס את התורה והעמיד צלם בהיכל. לא ידוע מיהו אותו אפוסטומוס, אבל מצד הלשון, מלבד בתיאור מעשיו שלו, שאר הפעלים במשפט הם פעלים סבילים: נשתברו, הובקעה ובטל. אמנם בניין קל, אבל משמעותו כאן סבילה, כמו בוטל. בניין פועל נעלם כמעט לגמרי בלשון חכמים. כמו באמצעי התקשורת בימינו, גם כאן השימוש בסביל מעיד שחשוב לציין את עצם ההתרחשות ולא את עושה הפעולה. במשפט נשתברו הלוחות, והפועל בבניין נתפעל. הבניין הסביל האופייני לעיתון חכמים, והוא התפתחות של בניין התפעל, כנראה בהשפעת הנון של הבניין הסביל נפעל, וכמוהו מה נשתנה הלילה הזה ולא מה השתנה. נשתברו הלוחות. בניינים סבילים לציון אירועים קשים שהולידו את צום י"ז בתמוז. משה אוסי, תודה רבה. רק השבוע